תגיד לי, שי, אתה וברברה, אתם עושים צחוק מאיתנו? אתם עושים את החתונה באותו יום של המשחק נגד מכבי חיפה? למה עשית את זה ביום של משחק? חברים סובלים. ישי, אתה חתיכת אפס שאתה לא בא למשחק. ישי, אתה חתיכת אפס שאתה לא בא למשחק. פס שאתה לא בא למשחק. אתה אפס. אתה אפס גדול שאתה לא בא מחר למשחק. אתה אפס. אפס, מייט. ישי, אתה אפס. ישי. אתה אפס. אתה אפס. אתה אפס. אתה אפס. What do you say more? אמרנו What is מזל this? טוב. What is it? How is possible? Not מזל טוב, you don't come to the game. Yeah, you're getting a wedding and you don't come to support us? What is it? Because of Barbara? What is this? Come on. תתבייש לך שאתה מפסיד את המשחק. זה בושה וחרפה, איזה מין אוהד אתה. תגיד לו, הוא נורמלי? תגיד לי, אתה התחתן בגלל ברברה? תחשוב טוב טוב לפני שאתה הולך לחופה. You're not coming to our game and support us. We need every support we can get. שי, מה קורה? הבנו היום אתה מתחתן. חברי עומרי רוצה להגיד לך משהו. בוא'נה אישי, אתה לא מתבייש אחי, אני לא אהבתי את הקטע הזה וזה קטע מסריח רק שתדע. לא יפה ישי, לא יפה. I will probably think that your wife, she will understand if you come to the game and you postpone your wedding to the next day, okay? Come on, mate, enjoy. ישי, מה איתך? מה? רגע, תתחיל. שיהיה מזל טוב ובהצלחה. ברצינות, שיהיה לך הרבה מזל טוב ושיהיה לכם חיים מאושרים. Ishai and Barbara, congratulations. I wish and I hope you all the best in your new life. Congratulations. I know you cannot stay in the game, but we understand you why is the reason. Bye. שיהיה לכם שמח, תהנו. מזל טוב. מזל טוב. הרבה מזל טוב לחתונה, הרבה אושר ובריאות עם אשתך ביחד.